אתה הבאת את הטבעות האלה? אתה הבאת את הטבעות האלה? בואי נעשה מגדל של טבעות. מגדל גבוה. בום. שישה, תורידי את הטבעת, תורידי את הטבעת הכי גבוהה. תראי לנו איך את מוציאה את הטבעת. איך מוציאים את הטבעת? נו? הנה, ככה יהיה לך יותר נח. נחזיק עם הרגליים ולהוציא עם הידיים. הנה, כמעט הוצאת אותה, יופי. הנה, יוצאת. הנה, עוד קצת ודאי. עוד קצת והטבעת יוצאת. למשוך, למשוך, למשוך. הנה, יוצאת, למשוך, למשוך, למשוך. הנה, עוד פעם. להחזיק עם הרגליים ולמשוך. הופה, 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 הופה. את לא יכולה לאכול אותה, את צריכה למשוך אותה עם היד. הנה, יצא, ייי. ייי, הטבעת יצא. הנה, היא יצא. וואו, איזה כיף. עכשיו את השאר. לא?